טוב, על היזם סופת הטורנדה הזו אי אפשר לדבר בחמש דקות. זה בלתי אפשרי. הוא יזם ומנכ"ל ארבע חברות, הוא חטף לאורך השנים, הוא ניהל ומנכ"ל בעוד ארבע חברות, כמו אמדוקס, נייקס ורינט, ואת חברת טיימבריד שנרכשה פעמיים בסוף לחברת ריפלי. תגיד לי, זמן לבלות נשאר לך? תמיד. מאחורי כל יזם מצליח עומד רעיון מהפכני. אנחנו יודעים את זה, נכון? אז איך חשבת על טקסי? תן לי את האהה מומנט הזה. את האמת? פשוט רציתי לרצות את חמותי. זה נכון? זה מאוד קשה כל הזמן לענות הטלפונים, לא משנה באיזה שעה, איתן האינטרנט שלי לא עובד, המדפסת לא עובדת, ולתלוש את השערות, להסביר בטלפון, אוקיי? חיפשתי פתרונות, איך אני יכול לראות על מה היא מדברת, בלי לנסוע אליה. ואותו דבר עם ההורים שלי, כן? זה לא רק חמותי, שתחיה. אז בסופו של דבר מצאתי את הפתרון, בוא נשתמש בטלפון, הנייד, בתור העיניים שלי. תמיד תקשיב לחמות, תמיד תקשיב לחמות. למה חשבת להיות חלק מסלספורס? למה דווקא סלספורס? בכלל, מתי שמת לך למטרה להיות חלק מהפלטפורמה OEM Strategic? אז בוא נתחיל בלמה סלספורס. פשוט מאוד, חיפשנו בתור חברה שמובילה בקטגוריה שלנו, מובילת שוק, מי המובילת שוק? בשוק שאנחנו מתחברים אליו. וסיילספורס קלירלי מספר אחד בשוק הזה. ולעבוד עם סיילספורס זה בעצם לקבל את החותם התקשרות הכי בדץ בית יוסף שאפשרי, כן? אני לא יודע אם בדץ בית יוסף זה הכי גבוה, אבל בוא נניח, כן? ובאמת אמרנו, אוקיי, בוא נתחיל בפרטנרס פרוגרם של סיילספורס, ונראה לאן זה זורם. וראינו שיש באמת סינרגיה מאוד חזקה בתוך המוצרים שלנו. אנחנו חולקים אותו ויז'ן, אותם ואליוז. בעצם כשמסתכלים על במה אנחנו מאמינים, במה סיילספורס מאמינים, אנחנו מאמינים בטראסט, אנחנו מאמינים באינטגריטי, קסטומר סקסס, אקאונטביליטי, וזה מה שמבדיל אותנו מהשאר. ובזה, זה מה שגורם לחברה להצליח, ותמיד it's always best להיות שותפים עם הבסט. אז עכשיו לטורנדו. החלטת. איך הצלחת להיות OEM Strategic תוך פחות משנה? מה המהלכים האלה המיוחדים שעשית? לוקח בדרך כלל רק לסבר את האוזן, 3-4 שנים, עם הרבה מאמץ. מה עשית? הרבה שערות לבנות נוספות. באמת? אני אגיד לך אותו דבר גם בהתחלה. הצ'אלנג' היה אדיר, בגלל שכשהחלטנו לעשות את זה, היינו בעיצומו של קוביד, וכל השוק השתנה מתחת הרגליים שלנו, ובאותו זמן ראינו והרגשנו מתוך הפילד של סיילספורס, שעבדנו צמוד, התחלנו כבר למכור, יצרנו את ההזדמנויות הראשונות והמחירות הראשונות, וזה היה בעצם לבוא to score the Oscar in your first appearance, כן? בהזדמנות הראשונה. והמוצר שלנו פשוט התאים כמו כפפה ליד לסיילספורס, גם מבחינת הסקייל, גם מבחינת הטארגט מרקט שלנו, ומבחינת אקסקיושן, אנחנו ישראלים, סכין בין השיניים, החלטנו עושים את זה, עושים. יום ולילה, כל המחלקות בארגון עבדו, ובעצם זה צריך executive sponsorship כדי שזה יקרה. ולקחת בחשבון, יש פה ריסק, שזה דיפוקוס מהביזנס הקיים והכל, אבל החלטנו שהריסק הזה שווה, ואנחנו רואים כבר את הפירות הראשונים של זה. לגמרי. מה שאנחנו מביאים, כמו שסיילספורס אוהבים, אנחנו מביאים לא רק טכנולוגיה ואינוביישן, שאנחנו מספר אחד, יש לנו את הפטנטים, אנחנו הפרסט, מה שנקרא, אנחנו זה שפתחנו את השוק הזה. אנחנו גם באים עם פילוסופיה של קסטומר סקסס מאוד חזקה, שאז אנחנו באים ללקוחות שלנו, לא רק זורקים להם טכנולוגיה, בואו תשתמשו, זה יהיה לכם טוב, אנחנו עוזרים להם להשתמש, אנחנו עובדים איתם יד ביד עד שהם רואים את הvalue שהם ציפו, וככה נוצר הטראסט עם הלקוח, ככה נוצר הטראסט באינפרסטרקצ'ר, ובעצם זה מה שעזר לנו להצליח ולקבל טראקשן מהיר ורפרנסס מלקוחות, יש לנו המון המון positive customer reference, והדבר השלישי זה הרולמפ שלנו, הרולמפ שלנו הוא aligned 100% עם מה שהלקוחות שלנו רוצים, אנחנו מדברים איתם כל הזמן, העולם נע לכיוון אוטומיישן, לכיוון AI ו-Intelligent Service, וזה מה שאנחנו מביאים ללקוחות שלנו, ואנחנו הולכים איתם מהנקודה שהם נמצאים בה היום. הם יכולים להיות הכי 80s, כן? והם יכולים להיות גם in the cutting edge, אנחנו איתם שם, וזה הרולמפ שלנו.
לעזור להם להגיע לפול סקייל, לבסט קסטומר אקספיריינס. אז מה אתה רוצה לעשות כשתהיה גדול? אוי, אנחנו עדיין מאוד בתחילת הדרך, אנחנו, איך שאומרים, אנחנו בחודש הראשון שלנו עדיין, כן? יש לנו, המישן שלנו בעצם זה להביא את היכולת לכל אחד מאיתנו, אנחנו הצרכנים, כן? פשוט להתמודד עם טכנולוגיה, להתמודד עם החידושים הבלתי פוסקים עם טכנולוגיה, ולדעת להשתמש במוצרים האלה בלי להיות מתוסכלים לגביהם, בלי לקרוא ולהתקשר לאח, לשכן או לקול סנטר, חס וחלילה, כן? וזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רואים את העולם שהוא מולטיסנסר, שיש לטקסי עוזרת וירטואלית שיודעת לראות, לשמוע, לדבר, לקרוא, בעצם הכי קרוב שאפשר לחוויה של ה-Handyman at your fingertips. וזה מה שאנחנו רואים מול עינינו. קודם כל, אני רוצה להגיד משהו לחמה שלך ולהורים שלך. תודה רבה רבה שהצגתם לאיתן. זאת התחלה. נשמחו לשמוע תודה. ואני רוצה להגיד לך משהו. אותי סחפת בתחושה של הצלחה מסחררת כבר בשיחה הראשונה, שזה מאוד נכון מאוד אגב. אני רוצה שבדרך כלל המילים יש חוצפה ויהירות, יש איזושהי קונוטציה שלילית. פה זה היה ממש בול. כי אלה בעצם לא היו קונוטציות שליליות, זה היה ביטחון, היכרות עמוקה בערך שאתה מביא לעולם. ברור שנפלת וקמת ולמדת והבנת מזה הרבה, שזה לא קורה לכולם, וזה מה שהפך אותך ליזם על בעיניי. בצניעות אומר שהייתי חלק בשילוב של טקסי לפלטפורמה שלנו, חלק קטן, וזו ההחלטה הנכונה. כי המוצר שלכם הוא הטוב ביותר בתחומו, מכל השוק שראיתי וראיתי הכל, ואנשים שאיתך במסע הזה סוחפים ומבריקים בדיוק את דמותך, ותודה רבה רבה לך, איתן, שבגדול בחרת בנו. תודה לך, בר, ואת לא היית חלק קטן, היית חלק גדול וחשוב בתהליך הזה, את והארגון שלך. ואת האמת, זה כיף to partner עם Salesforce. זה ללמוד איך עושים ביזנס, איך מוכרים, איך בונים חברה גדולה, ובעיניי כיזם זה מתנה. תודה רבה. תודה לכם. Thank you.